שעות לאחר הבשורה שהביא טראמפ, העיר ירושלים התעוררה לעוד יום. השמש עלתה, הכותרות בישרו על חגיגה, אפילו היסטורית. יש רגעים גדולים בתולדות הציונות. הצהרת בלפור, הקמת המדינה, שחרור ירושלים, ואתמול, הצהרת טראמפ. אבל במהרה, עטפה השגרה את העיר. אחרי נאום טראמפ, משרד החוץ שלח מברק מיוחד לשגרירויות ברחבי העולם עם שני מסרים, לעודד קריאות לריסון ולתגובה שקולה, אבל גם לקדם התבטאויות פומביות התומכות בהכרזה האמריקנית. לא סתם ביקשה ארצות הברית מישראל לנסות ולהוריד פרופיל תקשורתי בנוגע לירושלים. כאשר מערכת הביטחון נערכת לימי זעם בשטחים, באירופה חוששים מחזרה לזמנים אלימים, הרבה יותר. De-escalation of tensions and violence can only worsen the situation. And I think this is a shared assessment, especially with the countries in the region with whom I have been in contact. We have to avoid that the situation goes from bad to worse in this moment. התמונות האלה מהולנד, שבהן נראה אדם לבוש בדגל פלסטין שובר חלונות של מסעדה יהודית, מוכיחות עד כמה המצב נפיץ. ולמרות זאת, בישראל מעוניינים לראות שגרירויות נוספות שעוברות לירושלים. אחרי הצהרת צ'כיה אתמול שהכריזה על ירושלים, המערבית אמנם, בירת ישראל, מקווים כאן לשמוע הכרזות ממדינות נוספות. אין לי ספק שברגע שתעבור השגרירות האמריקנית לירושלים, ועוד לפני כן, יהיה מעבר של שגרירויות רבות לירושלים. הגיע הזמן. באיחוד האירופי הדגישו היום כי ירושלים חייבת להיות בירת ישראל והפלסטינים. בינתיים, כאשר אלו הקולות שנשמעים במזרח התיכון, רק הימים הבאים יגידו אם אכן ירושלים תתעורר למציאות חדשה.